אנחנו חיים בעולם כמובן שכולו ממוחשב, כולכם יודעים את זה. ויש מושג בעולם המחשוב שנקרא מחשבים מרכזיים. באנגלית זה נקרא מיינפריים. רק כדי לסבר לכם את האוזן, IBM, שהיא חברה, אני לא רוצה להצטנע, אחת המובילות או מובילה בתחום של המחשוב, הוציאה את המיינפריים הראשון לעולם בשנת 1965, נדמה לי, בערך לפני 50 שנה, מאז הוא עובר דורות, עדכונים, גלגולים וכן הלאה. מה זה מיינפריים, איפה הוא נמצא? הוא נמצא היום בעצם בהמון דברים שאנחנו עושים. נגיד כשנולדים, נרשמים באיזה משרד ממשלתי, אז זה עובר דרך מיינפריים. אחרי זה אנחנו הולכים לבית ספר ועושים משהו, משרד החינוך, אנחנו עוברים דרך תעודת בגרות, לא יודע מה, זה נרשם במיינפריים. גם כשנרשמים לאוניברסיטה, יש מקומות שעובדים עם מיינפריים. מתגייסים לצבא, הצבא מבוסס על מחשב מרכזי, זה נרשם שם, גם כן במערכות מרכזיות, משתחררים מהצבא כמובן, מתחתנים לא, לרבנות אין מחשבים מרכזיים, יש להם רשת של מחשבים קטנים, ועל זה אני רוצה לדבר. פותחים חשבון בנק, אנחנו נוגעים במיינפריים, אתם הולכים לסופר לעשות קניות, אתם מגייסים כרטיס אשראי, או אם אתם ברי מזל ויש לכם בן או בת זוג, הם מגייסים לכם את כרטיס האשראי, אז זה נרשם במיינפריים. ישראכרט, לאומי קארד, הם חברות שמבוססות מיינפריים, בנק הפועלים, כמובן כל החברות הגדולות. אז אנחנו עוברים בחיים שלנו, אנחנו עוברים מחשב מרכזי כמעט בכל דבר שאנחנו נוגעים. יש איזו נטייה שהתחילה, אני חושב, לפני 10 שנים, סוג של נקרא לזה כיוון או אופנה בעולם המחשבים, ולהגיד, למה אני צריך לקנות מחשב אחד גדול שהוא באמת יקר? הוא יקר לקנייה, המחשבים האלה, יש להם תכונות מאוד גבוהות של אמינות, של יכולת גידול וכן הלאה, אני לא רוצה למכור לכם שום דבר, אבל יש סיבה למה אנשים קונים את זה, בדיוק כמו שיש סיבה למה אנשים קונים, אני יודע מה, דירת 5 חדרים ולא דירת 3 חדרים. אז כי זה נותן איזה משהו, זה נותן איזה דברים תוספות. אז התחילה איזה סוג של נטייה שאנשים אומרים, למה אני צריך בארגון שלי לקנות מכונה שעולה $1,000,000? אני אקנה 10 מכונות קטנות ואני אחבר אותן ביחד, ואני יכול לחסוך כסף לארגון שלי, ועל זה, על זה הנושא של ההרצאה שלי, ועל זה אני רוצה לדבר. כי בשנים האחרונות, יש איזה סוג של חזרה, להגיד, לא, יש היגיון בלקנות את הדבר הכאילו יותר יקר, ואני רוצה להראות את זה. אז הדבר הראשון שרציתי להגיד, אני מקווה שהצלחתי להגיד לכם, שהמחשבים המרכזיים עדיין נמצאים בכל מקום, בממשלות גדולות, בבנקים גדולים, בארגונים גדולים. זה סוג של, נכון להיום, עמוד השדרה העסקי של העולם, נכון להיום ועשרות שנים אחורה וכנראה 10 שנים קדימה. אוקיי, אז מה אנחנו עושים כדי לצמצם בהוצאות או לחסוך בהוצאות? אנחנו הולכים בגישת הקוביות. מה אנחנו עושים בגישת הקוביות? אנחנו מסתכלים על 2 מונחים, אני חושב שאם אתם אנשי רכש, אתם מכירים את 2 המונחים האלה. מונח אחד שנקרא TCA, Total Cost of Acquisition, או מחיר הרכישה. והדבר השני, Total Cost of Ownership, מחיר, אני לא יודע איך זה בעברית, מישהו יכול לעזור לי, מחיר העלות ל3 שנים, ל5 שנים וכן הלאה. וזה מה שאנחנו רוצים להשוות. כשאנחנו קונים, יש לנו פה את זה, זה ה-TCA, זה כמה עולה לי לקנות, אבל חוץ מזה שזה עולה לי לקנות, אני צריך לקנות תוכנה, אני צריך לקנות תקשורת, אני צריך לאחסן את המידע באיזושהי צורה, באמצעות איזה תוכנות של ארגון נתונים, אני צריך כוח אדם כדי לנהל את כל הדבר הזה, אני צריך לדאוג להתאוששות, תשימו לב, זה משהו שלא תמיד נמדד בכסף, אבל אני תכף אראה לכם כמה נזק יכול להיות מנפילה קטנה אחת בארגון גדול.
אז שני הדברים שאנחנו משווים, עלות מול מחיר, עלות מול מחיר רכישה, עלות כוללת או רכישה. אז פה, אני, פה בציור הזה, בסכמה הזאת, בשקף הסכמטי הזה, אני מראה מכונה, המכונה הגדולה הזאת, ככה פחות או יותר נראה מיינפריים. זה מכונה בגודל של כזה, כזה, משהו כמו קצת יותר גדול מפריג'ידר שיש לנו בבית, או לי לפחות, אני לא יודע מה יש לכם. המכונה הזאת יש לה מעבדים, כל קו ירוק כזה, זה מעבדים, Central Processor Unit, ה-P בשביל המילה פרוססור, אוקיי? המכונה הזאת יש מעבדים, בדוגמה שאנחנו בחרנו, יש פה 8 מעבדים. המעבדים האלה הם מעבדים מאוד חזקים, הם מעבדים מאוד יקרים. כל המכונה היא יקרה. המכונה הזאת, בדוגמה שאני הבאתי לכם, עולה $500,000. מכונה לא זולה. האלטרנטיבה, למה אני צריך לקנות מכונה יקרה שעולה $500,000? אני אקנה הרבה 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 מכונות קטנות, שביחד יש להם את אותו כוח עיבוד, את אותה עוצמת עיבוד, ואני אחבר אותם ביחד. אבל זה לא מסתכם בזה. סליחה, ואני חסכתי המון כסף, כי זה יותר זול. עם יד על הלב, אני אומר לכם, זה משמעותית יותר זול. בדוגמה שאני כתבתי, $150,000, זה כמובן משתנה, זה יכול להיות לא 500 אלא 400 או 800, וזה יכול להיות לא 150 אלא 200 או 100. אבל דוגמה מספרית כדי לסבר את האוזן, אז אני קנה הרבה מכונות קטנות, יהיה לי הרבה יותר בזול. אבל המכונות הקטנות האלה, הם לא יעבדו כמו דבר אחד גדול, אם אני לא יחבר אותם ביחד. כי הם צריכות לדבר אחת עם השנייה. אחרת כל אחת תדבר איך מישהו צריך לקשר אותם. אז אני צריך לקנות פה רכיבי תקשורת. פה אתם רואים את 4 קופסאות למעלה, רכיבי תקשורת. במונחים של עיבוד נתונים, זה נקרא רשתות תקשורת, זה נראה קבילה, זה נקרא סוויצ'ים. לכל אחד יש ראוטר בבית, הראוטר יש לו מאחור 4 כניסות, זה דברים דומים, אבל יותר גדולים לדברים האלה. אז צריך לחבר אותם, זה עולה כסף. חוץ מזה, אני צריך, זה לא מספיק שאני מחבר אותם, צריך איזו תוכנה שתנהל את כל התזמורת הזאת. לכל תזמורת יש מנצח, אני צריך פה איזו תוכנה שתנהל את כל הדבר הזה. על התוכנה הזאת אני צריך עוד 2 תוכנות חשובות מאוד. תוכנה אחת, בדוגמה הזאת לקחנו בסיס נתונים מאוד מפורסם וידוע בשוק, אני חושב שנתח השוק שלהם הוא בערך 70-80%, אני לא יודע בדיוק כמה. זה נקרא מסד נתונים או דאטאבייס, שמנהל את הנתונים בכל זה. עכשיו, הדאטאבייס הזה עולה לכל מחשב, החברה לוקחת לכל מחשב, בדיוק כמו שאתם קונים נגיד וורד ממייקרוסופט, מי שקונה ובצורה חוקית כמובן, כמו שכולנו עושים, אז אנחנו לוקחים לייסנס למחשב, לכל מחשב, וורד עולה, אני לא יודע, לא זוכר בדיוק כמה, אני קיבלתי את זה מעבודה ולא קניתי את זה אף פעם באופן אישי, אבל וורד למחשב עולה ככה וככה, או תוכנות, אתם מורידים תוכנות לטלפון שלכם, יישומונים, אפליקציות, יש יישומון שעולה דולר, עולה, פר מכונה, עולה. אז הדאטאבייס הזה, או, סליחה, אז הדאטאבייס הזה, זה פה, אורקל, במקרה שלנו, חברה שמתחרה ל-IBM ומתחרה יפה מאוד, הדאטאבייס הזה עולה כסף פר מכונה, ובכל מכונה יש כמה מעבדים, אז עולה פר מעבד. צריך, סליחה, שכחתי את הקטע הצהוב, צריך תוכנת אנטיווירוס, אנחנו חיים בעולם מלא סיכונים. יש לי אנטיווירוס במחשב בבית, יש לי אנטיווירוס בטלפון, אתם שומעים על כל מיני חברות שהיו אליהם חדירות, אתם קוראים בעיתון, פריצות אבטחה וכן הלאה. סליחה? בוודאי שצריך, אני כבר מגיע לזה. הכל צריך. לכן צריך לקנות תוכנת אנטיווירוס. עכשיו, צודקת הגברת, גם בצד ימין צריך תוכנת אנטיווירוס, התוכנת אנטיווירוס בילט אין במערכת. לא רק שבילט אין במערכת, היא גם אחת. פה אני צריך את האנטיווירוס לכל המכונות. עכשיו, אם יש לי עדכון דרך אגב באנטיווירוס, אתם יודעים, אנטיווירוס כל הזמן מעדכנים, מי שיש לו מחשב, כל הזמן אומר, האנטיווירוס אומר, אני רוצה לעדכן את בסיס הנתונים, וזה, האנטיווירוס שלך לא מעודכן, תלחץ פה, תלחץ שם, תתעדכן. בארגון גדול שיש מאות שרתים כאלה קטנים, צריך מישהו לרוץ ולעדכן, לפעמים זה תוכנות, לפעמים זה אנשים שמפעילים את התוכנות, צריך לרוץ ולעדכן את תוכנות אנטיווירוס בכל השרתים האלה. עבודה, חבר'ה, זה עבודה. ולכן אני צריך את האנשים האלה. סך הכל, כשאני לוקח את העלות הרכישה של המחשבים, שהיא זניחה,
ומוסיף לה ציוד התקשורת, ומוסיף לה את העלויות של הדאטאבייס, שהן אדירות. אני כבר מראה לכם שקף ספציפי לגבי עלויות הדאטאבייס, או עלויות תוכנות בכלל. מוסיף את האנטיווירוס, אנחנו מגיעים לעלויות של בערך $3 מיליון. אני חוזר לגברת הנכבדה שיושבת פה בצד ימין, $500,000. גם אצלנו צריך דאטאבייס. אבל הדאטאבייס הזה, הרישוי של הדאטאבייס הזה, הוא פה, ל8 מעבדים. ל8 מעבדים. דרך אגב, אורקל לא כל כך אוהבים את IBM. אז הם לוקחים על המעבדים שלנו כפול, למשל המעבדים הקטנים האלה שבצד, על המעבדים האלה הם לוקחים כפול למשל המעבדים בצד הזה. אז אם פה יש לי 8, אני אשלם פי 6, אני אשלם 16. אוקיי? זה עדיין לא, בכל קופסה כזאת יכולים להיות לפעמים 20 מעבדים או משהו כזה. 20 מעבדים, תכפילו במספר קופסאות, תראו לאיזה מספר רישוי אתם, לאיזה מספר רישיונות אתם מגיעים. שמתי $300,000, אני צריך אנשים. חבר'ה, אין מחשבים שמתנהלים בצורה אוטומטית, לצערנו הרב. IBM יצא פעם ממשהו שנקרא Autonomous Computing. זה מאוד יפה, זה עוזר לחסוך וזה. אין, צריך אנשים שמנהלים את יחידת המחשב. אבל במקרה הזה זה הרבה יותר פשוט. אין לנהל את הרשת ואין לנהל את כל התוכנות שמריצות כל זה. ולכן מספיק לי בן אדם אחד ובן אדם אחד שיגבה אותו כשהוא יוצא למילואים. אני קצת מגזים, באמת. זה לצורך האילוסטרציה, כמו ששייקה אופיר עליו השלום אמר. לצורך ההדגמה, צריך פה הרבה פחות אנשים כדי לנהל את כל האופרציה הזאת, כי היא אופרציה הרבה יותר פשוטה. סך הכל. $500,000. עם העלויות הנוספות, $1 מיליון, אוקיי? $150,000, עם העלויות הנוספות, $3 מיליון. המספרים האלה, אני עוד פעם אומר, עם כל הזהירות, זה דוגמה להמחשה, זה דוגמה לשיטה. הם לפעמים יותר נכונים ולפעמים הם פחות נכונים, וזה שונה מארגון לארגון, זה תלוי בהרבה מאוד דברים, בהרבה מאוד גורמים, אבל זה הקונספט. של ההשוואה מול TCA, מול TCO. עוד מילה אחת, המחשבים האלה שראיתי אותם בצד... שמאל, נכון? שמאל. המחשבים האלה, אני משתתף בשיעור פילאטיס, המורה כל הזמן מתבלבלת, אומרת, תסתכלו ימינה, תסתכלו שמאלה, ואני... צד שמאל. המחשבים האלה, הם מחשבי אינטל שמריצים תוכנות מאוד מאוד פופולריות, מערכות הפעלה מאוד פופולריות, ומאוד מאוד מאוד חדירים, מאוד קלים לפריצה יחסית. הם יעד מאוד חביב על האקרים, פצחנים בעברית, שאוהבים ללכת לשם, כי שם הרוב, שם המסה. למה אני צריך לפתח איזה אנטיווירוס או תוכנת ריגול כזאת או תולעים למשהו מאוד לא נפוץ? לשם כולם הולכים, ולכן by definition, ולכן מטבע ההגדרה, התחום הזה הרבה יותר פרוץ מאשר תחום של המיינפרם. במיינפרם יש כזאת רמה של הבטחה, בגלל ש-IBM מבין שאם הוא הולך לחברות כמו בנקים גדולים, ממשלות גדולות, שירותי ביטחון במדינות גדולות, כל הארגונים האלה, חברות תעופה וכן הלאה, חייבים לבוא עם רמת הבטחה מאוד גבוהה, לכן רמת ההבטחה במחשבים מרכזיים היא הרבה יותר גבוהה מאשר זה. עלויות של נפילת מערכות או של פריצת הבטחה, אדירות. בארגון גדול, השבתה של שעתיים, לפעמים השבתה של יותר, הן אדירות. הדבר האחרון שאני רוצה, אני חושב הדבר האחרון, נראה לי שהזמן שלי... איפה המנהל של הזמן? אוקיי. הדבר האחרון שאני רוצה להראות זה את החיסכון של עלויות התוכנה שדיברתי קודם. אם אנחנו משווים מעבד אחד של המחשבים הקטנים ל-12 מעבדים למחשב אחד של המעבד המרכזי, אנחנו מגיעים מ-204 מעבדים, וזו דוגמה מהחיים, מאתר IBM. מאתר IBM, ואני ראיתי את זה גם אצל לקוחות, ל-17 מעבדים בלבד. אם אני משלם את התוכנה, יש פה שם של לקוח, Meta Office, אם אני משלם את התוכנה פר מעבד פה, או משלם את התוכנה פר מעבד פה, עלויות התוכנה מגיעות לחיסכון של 75%. אוקיי.
בנוסף, בתחום של המחשוב המרכזי, לפחות בחברת IBM, אופציות מימוניות, אופציות תפעוליות, ליסינג מימוני, ליסינג תפעולי, וסך הכל, סך הכל, כדי לסכם את מה שאמרתי, שני דברים. אחד, להסתכל על זה, הדבר הגדול, הדבר הזה מול הדבר הזה, לבדוק את העלויות הכוללות, והדבר הכי נכון, והוא תמיד נכון, חבר'ה, ללכת ולבדוק. לא לראות רק את הנתון הנקודתי, אלא להסתכל על התמונה הכוללת. TCA מול TCO. תודה רבה.